שלום לכולם, הסיפור היומי, רב אברום, איתנו. רב מרדכי מלחוביץ', זכר צדיק לברוכה. המנהג שלו היה לארגן, לדאוג לקרשים לעניים שיהיה להם לבנות סוכה. ערב סוכות מגיע איזה סנדלר עני, צולע על רגלו, והוא מבקש, הוא מבקש שרב מרדכי שייתן לו כמה קרשים, הוא אומר לו נגמר. הוא אומר אולי נשאר איזה משהו, הוא אומר לו, הלוואי שיכלתי לתת לך, אבל אין לי. איזה ברזל, משהו. וככה אני הזה פורץ בבכי, והולך, החורף קשה כבר, שקוע בתית, וכל ההליכה הייתה קשה. רמודכה רואה את זה, אומר, בואי נשאלו אלום, תראה כמה, איזה מצב הוא נמצא, ואם כל זה תורח לחפש סוכה, לחפש קרשים. רמודכה עולה לגג שלו, רב שלם, מפרק את הגג, ורץ אחרי אותו אני להביא לו את הקרשים. לשמח יהודי שיזכה, שכל כך רוצה לזכות לקיים מצוות סוכה, לפרק את הבית שלו, את הגג שלו, בשביל שיהיה לו אותו אני את הסוכה. שירות נפש של גדולי ישראל. יום נפלא. יום נפלא לכולם.